שלום לכולם, חודש טוב. אנחנו מתחילים השבת פרשת נוח. אלה תודות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. לאחר מכן כתוב ויולד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. שואלים כל המפרשים ורש"י בראשם, אתה כותב אלה תולדות נוח, היינו מצפים שהתורה תספר את התולדות של נוח, שם, חם ויפת. מה פתאום מתחילים לספר, נוח איש צדיק, תמים, את האלוקים התהלך נוח, בשביל מה? עוד יותר, הרי כבר הזכרנו, זה כבר שואל הרבי מלובביץ', שאלה עצומה. הרי הזכרנו את נוח כבר בסוף פרשת בראשית, שנולד נוח. שם היה צריך להיות כתוב, נולד נוח, ונוח היה איש צדיק, תמים, התהלך את האלוקים, כל בני הדור היו רשעים, גזלנים, מגלי עריות, הוא היה צדיק תמים. למה לא סיפרו את זה שם? למה דווקא כאן? שאלה חזקה מאוד. אלא הרבי מסביר פה רעיון נפלא. על פי הגמרא במסכת ערכין דף ט"ו. כתוב שם כך. אדם שמדבר לשון הרע על חברו, שלושה נענשים. זה שמספר לשון הרע, זה ששומע את הלשון הרע, וזה שמדברים עליו. אז מילא זה שמספר וזה ששומע, ברור שהם נענשים, הם שותפים בלשון הרע, מוציאים, מדברים רע על השני. האיש ההוא שלא יודע בכלל שמדברים עליו רע, למה הוא צריך לסבול? מה הוא אשם? אלא כאן יש, נכנס פה הסבר עמוק מאוד ויפה, את הכוח של דיבור. הדיבור, יש לאדם שלושה כוחות, מחשבה, דיבור ומעשה. הדיבור זה הממוצע בין המחשבה ובין המעשה, והדיבור מוציא את המעשה, את המחשבה, סליחה, אל הפועל. מה שאדם חושב, אחר כך הוא מדבר, זה כבר יורד לעולם הדיבור, וזה כבר יורד אחר כך לעולם המעשה. כאשר אני מדבר רע על מישהו, אני מגלה את הכוחות הרעים שבו. אני מגלה את הדברים הרעים שישנם בו. אבל כתוב בגמרא מרובה מידת טובה ממידת פורענות. כאשר הפוך, אני מדבר טוב על בן אדם, אפילו לא בנוחותו, כל שכן בנוחותו, אז אני מגלה את הכוחות הטובים שבו, וזה אנחנו יודעים כמחנכים, כהורים, כסבים וסבתות, לדבר טוב היום זאת השיטה.